איפה הדפים שנתתי לך? אצל מעיינה. אה, אצל מעיינה. אז תקחי את היתר. נו, מתחילים? אנחנו חוזרים להמשך של המשנה האחרונה של הפרק הראשון, שהעולם קיים על הדין, על האמת ועל השלום, ואנחנו ממשיכים בעניין הדין. וכמו שעל ידי העבודה הוא טוב לשמיים, וכך הדיין שהוא דן דין אמת לאמיתו, הוא טוב לשמיים, שהרי הוא נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אז אני מבקש לעצור לרגע על הביטוי הזה, טוב לשמיים. גם בעניין הזה שאומר שעל ידי העבודה הוא טוב לשמיים, וכך הדיין שהוא דן דין אמת לאמיתו, הוא טוב לשמיים, שהרי הוא נעשה שותף לקדוש ברוך הוא. אז תגיד שהוא טוב לקדוש ברוך הוא, מה זה טוב לשמיים? לא שהביטוי לא ידוע, משתמשים בו כל הזמן. אבל מה משמעותו? מה אנחנו אומרים כשאנחנו אומרים דבר כזה? אחרי ששוב צריך להדגיש שאין שום מקום שבו אנחנו נפגשים עם המושג, המילה שמיים, ככינוי לריבונו של עולם, ככינוי להשם. להשם יש הרבה כינויים. ריבונו של עולם, ריבון העולמים, הקדוש ברוך הוא, ועוד. אבל שמיים הוא לא כינוי לשם. אנחנו למדנו בשיעור אחר על שערי אורה, כן? שהיות ויש למשל ביטוי, אבינו שבשמיים. כן? אז אם אבינו הוא בשמיים, אז הוא איננו השמיים. וגם הביטוי הזה, אבינו שבשמיים, הוא לא מבורר. כפי שהזכרתי את זה פעם בספר אורות, ספר אורות שהוא למעשה אוסף של מאמרים, כמעט אפשר לומר, כמעט אוסף של ספרים. אז יש חלק אחד של ספר אורות שהוא נקרא זר עונים, ויש כמה מאמרים שמה, והרב קוק מסביר שמה שיש הרבה בעיות הנובעות מכך שכביכול באמונה פשוטה משתמשים בכל מיני כינויים, בכל מיני ביטויים, והיות והם אינם מבוררים, הם נותנים פתחון פה מתנגדים, נאמר ככה, לא מתנגדים מבחינת החסידים, אבל אז מה זה השמיים? מה זה שהוא טוב לשמיים? המקום של הערכים. כן, המקום של הערכים. מה שהרב הסביר על יראת שמיים. כן. כן, זאת אומרת, המכלול של
השאיפות של הטוב. כשהאדם שואף אל הטוב, אז המשמעות של הדבר זה שני עניינים ביחד. אחד, להמחיש במציאות של העולם הערכים שהם קיימים באידיאל, ולהפוך את האידיאל הזה למציאות. ויחד עם זאת, שאמרתי האידיאל, אבל כמעט הייתי צריך לומר האידיאלים, כי הם רבים, וזאת אומרת שהשאיפה הזאת היא גם לאחד את כל אותם הערכים. אז היות והמשמעות של עבודת השם, וזה נושא בפני עצמו שקצת נגענו בו, שעבודת השם זה נקרא מבחינתנו בעיקר היום תפילה, במה על ידי התפילה אנחנו אכן מקיימים את מה שאמרתי עכשיו, דהיינו המאמץ ליישם במציאות את ולאחדם את האידיאלים המופשטים שקיימים בעולם העליון, ושאנחנו רוצים שיהיו קיימים גם כן במציאות של העולם הזה. איך זה מתבצע דרך העבודה, דהיינו דרך התפילה, זה עניין בפני עצמו. זה ברור לגמרי, אתה מביא את כל היהודים שכל אחד רב עם השני, הם מתפללים ביחד במניין. שהכל נהיה בדבר. לא, אני לא צוחק. זה גם נכון. מה היחס בין המצוות, לא, לא התפילה, המצוות, לבין הערכים? מה השאלה? האם המצוות שאנחנו מקיימים הם גם מול הערכים? כמובן. כאילו היחס הוא כל מצווה כאילו היא מול ערך מסוים? יכולות להיות כמה מצוות שהן מול ערך מסוים, ומצווה מסוימת יכולה להיות מול כמה ערכים. אז נאמר את זה ככה, הבעיה המתעוררת ושעליה באה השאלה שלך, היא נובעת מכך שיש מקצוע אחד של תלמוד תורה שלא רוצה לומר שהוזנח, אבל כמעט, זה העניין של טעמי המצוות. דיינו שאנחנו יודעים שעל ידי שאנחנו מקיימים מצווה, אנחנו עושים רצונו יתברך, אבל איך זה עובד? זה נשאר לרוב בגדר של תעלומה מסוימת. זה טעמי המצוות? איך שזה עובד? כן. כשאני אומר איך זה עובד, זאת אומרת מה המשמעות של אני אקח דוגמה אחת על פי המדרש. שומע? שחיטה. הקדוש ברוך הוא ציווה לנו, אתה רוצה לאכול בשר,
טוב, אז בתנאים מסוימים אנחנו נחשה לך לאכול בשר, אבל אתה צריך לעשות שחיטה. אז יש מדרש שאומר בערך משהו כזה, מה אכפת לו שנשחט אותו מהצוואר או שנשחט אותו מהעורף? מה זה משנה לו? אבל הוא ביקש ככה, אז תעשה ככה ותצא ידי חובה. אני לא נשארתי לגמרי נאמן לכל מה שנאמר שם במדרש, אבל זה הרעיון הכללי. שכב יכול המדרש בא לומר, אל תשבור את הראש, אל תחפש סיבות, דע רק דבר אחד. מה שאתה עושה זה לא בשבילו, זה בשבילך. כן, כאילו, מה זה משנה? אבל המדרש לא נכנס כדי להסביר מה זה משנה לי. זה לא אומר שאין לדרוש, זה לא אומר שאין לחפש את המשמעויות של הדברים. הרמב״ם התעסק בזה קצת, ולפעמים יותר מקצת במורה נבוכים, וזה פתח לדיונים מסוימים שבהם הרמב"ן נשתמש בשיטה הרגילה, חולק על הרמב"ם ואומר למשל על עניין לא טוב את בנו לא תשחטו ביום אחד, כן? אז הרמב״ם אומר זה בגלל שהרגש של האימהות היא קיימת גם אצל הבהמות, ואם אנחנו נשחט את את הוולד בעיני האימא זה יכאב לה, והתורה מצווה לנו לא להיות אכזריים. הרמב"ן אומר לו, אם התורה לא רוצה שנהיה אכזריים, אז שתאסור לנו לשחוט בכלל. שנהיה צמחונים. יותר, איך לומר, קוהרנטי עם העניין. ואתה גם יכול לומר, מה אכפת אם זה לעיניה, תיקח אותו למקום אחר ושהיא לא תראה. ויש עוד פתרון, תשחט קודם את האימא ותשחט את הוולד אחר כך ופתרת את הבעיה. לכן אומר הרמב"ן, זה לא שזה לא נכון שהתורה רוצה שלא נהיה אכזריים, אבל זה לא מספיק כדי להסביר את הפשט של הכתוב. אז אומר הרמב"ן משהו מאוד מודרני, זה שלשחוט אותו את בנו ביום אחד, זה משהו שמביא להכחדת המין. אתם יודעים שיש endangered species. למה? בגלל זה. צייד וכו'. לא עכשיו בגלל זה, למשל, האשכנזים הם endangered species, אבל לא בגלל זה. אפשר לומר שזה גם בגלל זה. זה נכון, אגב, כשאנחנו מתעקש להגיד יועץ רסס, יש ממש סכנה שהתנכלו לו. אני קורא עכשיו ספר מאוד מעניין, שהוא ספר על שודדי הים היהודיים. קראתי אותו. במאה ה-16-17. על הרבי פלח. כן? על הרבי פלח. הרבי פלח בין היתר וכו'. אבל תוך כדי העניין הזה, אתה לומד דבר שלא כל כך ידוע, זה האינקוויזיציה בדרום אמריקה.
ושעשרות יהודים נסחפו על ידי אינקוויזיציה שמה בדרום אמריקה, תוך כדי כל העניין של האימות והתחרות בין הולנד וספרד ופורטוגל, וזה מאוד מעניין. אז זה נראה ספר כמו עבודת דוקטורט לפי המקורות שיש לו. מה? זה נראה ספר שהוא כמו לא... אפילו כמה, דוק... כמה דוקטורטים לפי המקורות. איך נקרא הספר? בצרפתית או שדודי הים היהודים בקראיבים. לא אותו דבר. אתה רוצה לצלח את העטיפה? אתם שמעתם על אותו הסרט שנקרא פיראטים של הקראיבים? כן. צריך להוסיף יהודים. אבל הם עשו את זה עם רישיון. כן, זה רישיון אנגלי, זה לא... לא, לא, לאו דווקא. או מהסולטן הטורקי, או... כל פעם קיבלו רישיון ממישהו אחר לכתוב. אגב, אני רוצה להגיד לך, הם שדדו ספינות ספרדיות, נכון? נכון. כן. מגיע להם. ופורטוגזי. גם מגיע להם. אז חוזר ל חוזר ל לענייננו קצת, וזאת אומרת שיש מצוות שהן יותר קרובות אלינו מבחינת השכל, שאנחנו מבינים את החשיבות של אותן של אותן המצוות, כשמדובר למשל על מצוות שמסדרות את את החיים המשותפים, זאת אומרת, מה שנקרא חיי החברה, וגם של ערכים מוסריים, של האדם כלפי בני משפחתו ועצמו וזולתו וכו'. אבל יש מצוות שאנחנו כלל לא כל כך מבינים לכתחילה, לא שאי אפשר להבין אותם, אלא שצריך ללמוד. משל שטנז. מה אכפת לו לריבונו של עולם שניקח צמר ופשתים יחד? כולה לא אסור. זה נכון שזה נותן גם פרנסה ליהודים שיש להם מעבדה כדי לבדוק. גם מה שחשבתי עליו עכשיו. אבל היה אפשר למצוא מקום דבר אחר. לא, לא ידעתי, מסתבר שיש מעבדה שממש דבר, והם בודקים את זה. זה משהו מאוד מעניין. ומוציאים ככה... חוטים, שבמיוחד בחלק של המקטרת, של איך קוראים מקטורן? ז'קט. שבכתפות, אבל כשלומדים שזה שייך למעשה לעניין של קין והבל וכל ה... נושא הקשור לזה, מבלי להיכנס לפרטים, אז אנחנו אמורים להתחיל להבין שזה קשור דרך העניין הזה לעניין של הבירור של צד הטוב ורע. לעשות בירור והבחנה בין הדברים שמעורבבים. אז זאת אומרת שכל אחד לחוד אין בעיה, הבעיה נובעת מהערבוב שנוצר, וכן הלאה. ולכן מבחינים מהבחינה הזאת, אני מתייחס לזה בגלל הפרשה הקודמת, בין אותם שידועים כחוקים או כחוקות, שהטעם שלהם לא ידוע. אז כל פעם שנפגשים עם הביטויים כאלו אצל חז"ל שהטעם שלהם לא ידוע, אז יש כאלו שמתרגמים את זה שאי אפשר לדעת, ומזה מגיעים ש
אם אי אפשר לזה כמו שאין טעם, אז שהחוקים אין להם טעם. וזו טעות מוחלטת. כשהרב תמיד היה אוהב לומר שהטעם שלהם לא ידוע למי שאינו יודע. מה זאת אומרת הטעם שלהם לא ידוע? יודע שהוא ידוע. זה כמו שאומר, הלא יידח ממנו נידח. כולם יחזרו עד האחרון. כן? נוסיף עד האחרון שיחזור. אז כשאומר לא ידוע, אולי אפשר להבין את זאת באומרנו, הטעם שלהם לא ידוע אינטואיטיבית. או במילים אחרות, שהטעם שלהם הוא לא ניתן לניחוש. אז כאילו החז"ל באים ואומרים לנו, אל תתאמץ להמציא טעמים, או שקיבלת מרבותיך את ההסבר, ואם לא, אז תתפלל שתיפגש עם מישהו שיגיד לך. זה מזכיר לי סיפור אחד שמספר אחד מתלמידיו של מר יעקב גורדין. יצא לפני כמה שנים טובות ספר לזכרו עם שיעורים שלו ומאמרים עליו ועדויות ככה. בצרפתית. דרך אגב, יש כמה מאמרים שלו שפורסמו באנציקלופדיה העברית. גם מישהו שאחד הפרופסורים באוניברסיטת בר אילן, כשקרא איזושהי עבודה לקראת עבודת הדוקטורט של ירוחם, שבו הוא ציטט את הדברים האלו, הוא התפלא, הוא לא ידע שזה קיים. פלא שזה צוטט באנציקלופדיה. מה? זה פלא שזה צוטט באנציקלופדיה העברית. מה זאת אומרת שזה צוטט? יש מאמר שלם שם. אז אני אומר שזה פלא. למה? משום שאחד האורחים הראשיים של האנציקלופדיה העברית הוא לא אחר מאשר ישעיהו ליבוביץ'. ואני כמעט כמעט בטוח. אבל אני חושב... שמשנתו של הרב גורדין ומחשבותיו של... של ליבוביץ' הן קבוצות זרות. אז אני לא יודע אם זה האנציקלופדיה העברית או האנציקלופדיה היהודית, כי אלו היו מאמרים שהיו שייכים לאותה התקופה שהוא חי בגרמניה, והוא היה חבר בוויסנשאפט דה סטודנטומס. היינו אותה תנועה של הרמן כהן ו... יכול להיות שהתפלק להם, שפשוט הכניסו את זה בלי לקרוא. גם יכול לקרות. לא, זה... הוא נירם שלנו. כן, אבל זה... זה כביכול מאמרים מדעיים. ומה שרציתי לומר זה ש... אותו מישהו מספר שהיה לו איזשהו דיון עם מר גורדין, ואז הוא אמר משהו, אז מר גורדין אמר לו, אם אתה אומר דבר שכזה, זאת אומרת שלא בכית מספיק. ויקיפדיה, יעקב גורדין, פילוסוף. את גזוקת.
כפי שנאמר על ידי הרב אשכנזי זצ"ל, שיש שתי משמעויות. אז בעידן המודרני אפשר לומר שאפילו ההגדרה החיובית יכולה לחול לפעמים אפילו על יהודי. אתם יודעים ש זה כמעט כמו אסון טבע. לפני כמה שנים, אתה זוכר שנתתי סדרה של שיעורים על פסח, על ההגדרה של פסח. זה היה רע של הגברת. אז נפגשתי עם גברת שרצה לדעת אם אני אעזור וכו'. היא אמרה, זה היה מאוד פילוסופי. זאת אומרת שברגע שצריך לחשוב, זה נתפס כאילו פילוסופיה. פשוט לא מכירים את המשמעות של, לא של המילה ולא של המהלך הרעיוני שהוא ביסודה של המילה. אז אני חוזר לעניין. כשאומרים חז"ל שהטעם שלהם אינו ידוע, הם באים ואומרים, אל תמציא רעיונות. אז אל תמציא רעיונות, אני רוצה עוד לדייק שוב בעניין הזה. וזה גם נושא שהוא לא מספיק ברור במחשבתם ובליבם של הרבה אנשים. אנחנו כבני אדם לא יכולים שלא לחשוב. זאת אומרת שאני נפגש עם איזשהו דבר, אני לא יכול לא להתחיל להגות בדבר, ואני לא יכול למנוע רעיונות מלהעלות ביחס לאותו הדבר. אתם מבינים את העניין? זה מעורר אצלי רעיונות, וזה לגיטימי לחלוטין. כל עוד שאני לא מדבר על זה. אני יכול כמובן לדבר על זה עם חבר, תשמע, עלה לי וכו'. אבל יש הבדל בין אותם הדברים שהם שייכים לחיים הרוחניים של האדם, לבין להשתמש באותם הרעיונות בשיעורים. אתם מבינים? להתחיל לפרש ולהסביר על פי רעיונות שהיו לי. ואז הדברים מתערבבים עם המסורת וכו', ולפעמים בארוחה בתוך סלט זה יכול להיות עם וינגרט, אבל אחרת זה מאוד מסוכן. ועל ידי התורה שזכר שמעון הצדיק, היא מעלת האדם עצמו, כמו שאמרנו למעלה. כנגד זה, זכר רבן שמעון בן גמליאל האמת, שהוא מעלת ושלמות עצמו, כאשר הוא איש אמת ורודף אמת. זאת אומרת שאתם מכירים כבר את המגמה הכללית של המערב, שיש שלושה מישורים שבהם פועל האדם, בין אדם למקום, בין אדם לעצמו, בין אדם לחברו. אתם יכולים להפוך את הסדר אם תרצו, אני השתמשתי כאן בסדר של עשרת הדיברות. כי האמת הוא שאהוב, והשקר הוא שנוי ומאוס. והאמת יש לו מציאות, והשקר אין לו מציאות. וכמו שזכר שמעון הצדיק גמילות חסדים, שעל ידה הוא טוב לבריות, כנגד זה רבן שמעון בן גמליאל זכר השלום, שעל ידו הוא טוב לבריות. אז יש לנו שלושת המישורים,
כפי שאנחנו כבר מכירים אותה. וההפרש בין אלו שזכר רבן שמעון בן גמליאל כי אלו שזכר שמעון הצדיק על ידם השם יתברך התחיל לעולם. כי על ידי התורה בעבודה וגמילות חסדים היה השם יתברך משפיע העולם, כי אלו שזכר שמעון הצדיק הם יסודות והתחלת העולם. ואלו שלושה שזכר רבן שמעון בן גמליאל הם קיום העולם. ולכן הגרסה כן, שאנחנו רגילים אליה, שעל שלושה דברים העולם עומד, ועל שלושה דברים העולם קיים. קיים זאת אומרת שיש לו המשכיות. אתם יודעים, מכירים את הביטוי, למשל, אנחנו שרים ורוקדים, כן? דוד מלך ישראל חי וקיים. אז לא תופסים שלעומקם של הדברים, חי וקיים זה שני מושגים מתנגדים, נוגדים. שחי שייך למשהו שהוא למעלה מן הזמן, וקיים שייך למשהו שהוא תחת הזמן. ולומר את שניהם, כן, זה לא זו בלבד שהוא חי, אבל הוא גם קיים. לא רק שזו אידאה מעולה, אבל יש לה גם מציאות וקיום. ואילו שלושה שזכר רבן שמעון בן גמליאל הם קיום העולם, שעל ידם הקדוש ברוך הוא מקיים העולם, כי הדין קיום העולם שהשם יתברך מעמיד העולם בגזירתו, שנאמר הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, וגזירתו יתברך הוא הדין, שלכך נאמר בכל הבריאה אלוקים. וכאשר יש דין בעולם והדין הוא הגזירה, והדיין נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, שגזר על העולם הקיום במידת הדין. וזה הקדוש ברוך הוא גוזר ומקיים העולם. ואם אין דין בעולם, הנה אין הקדוש ברוך הוא מקיים העולם בגזירתו יתברך גם כן. ואם אין האמת בעולם, אין הקדוש ברוך הוא מקיים העולם דכתיב, מכתיב. סמוכים לעד לעולם, עשויים באמת וישר. סמוכים לעד לעולם, עשויים באמת וישר. פסוק שזה היה לוקח לנו בערך שעה כדי ללמוד אותו. כדי להתחיל ללמוד אותו. גם בסדר. כן, גם זה טוב. הרי כי על ידי האמת הם סמוכים לעד לעולם. ומה פירוש שהם סמוכים לעד לעולם? כי קושטא קאי, עכשיו הוא אומר את זה בארמית, ככה שזה יהיה יותר ברור. שיקרא לקאי. ואם אין האמת, הרי העולם מתמוטט. ואם אין השלום, הרי אמרנו כי השלום הוא שנתן השם יתברך בבריאת עולמו בגמר הבריאה השלמה. והוא השלום, והוא תלוי הכל. ואם אין השלום, הרי זה התמוטטות העמוד שנתן השם יתברך לעולם. והבין הדברים האלו שהם מופלגים מאוד ועמוקים בחוכמה עליונה מאוד, כי עוד דברים גדולים ועמוקים ואי אפשר לפרש יותר, והוא יתברך יזכנו בנתיב אמת ויושר. טוב, לא נסיים היום את המשנה, כי יש עוד פירוש
בהמשך יש עוד דברים. וספק אפילו ש... אני חושב שאנחנו לא רק שלא נסיים את זה היום. שספק אם נסיים את זה בפעם הבאה. וגם עברנו קצת את הזמן, ואנחנו אשמים בהשגת גבול של השיעור על שיר השירים. לא, זה לא הופך את זה לבסדר. אבל תרשמו לכם את העניין הזה, ואולי נחזור קצת לעסוק באותם הדברים העמוקים בחוכמה עליונה מאוד, ושאי אפשר לפרש יותר. אני ממשיך את דברי הרב שלא כתב, אי אפשר לפרש יותר, כתב. אתם יודעים, בהקדמתו לפירושו על התורה, כותב הרמב"ן, רבי משה בר נחמן, כן? שאסור לספר על מה שהיה לפני שנברא העולם. אבל אם אסור לספר, זאת אומרת שיש מי שיודע שאסור לו לספר. ואם אסור לו לספר, איך הוא יודע? האם הוא יודע בגלל שמישהו עבר על האיסור? לא, הוא יודע כשהוא למד. אז זה הדיוק. יש דברים שאסור לספר עליהם, אבל מותר ללמוד, אפילו חובה ללמוד. טוב, אז